אני רוצה לדבר על סוגיה, סוגיה מאוד מעניינת. אנחנו מוצאים הרבה פעמים בחז"ל התייחסות הלכתית לנושאים שונים שנובעים מתוך ידיעתם בענייני הטבע. זה יכול להיות תרופות שהם ממליצים עליהם, יכול להיות הגדרות מתי יש פיקוח נפש, מתי אין, בענייני טרפות, בענייני כלאיים, נראה כל מיני דוגמאות בנושאים האלה. הבעיה היא מה קורה כשעברו מאז דברי חז"ל כך וכך מאות ואלפי שנים, וכאשר הידע המדעי היום סותר את ההנחות שעליהם התבססו חז"ל. האם אנחנו נגיד שבעצם כיוון שכל ההלכה מבוססת על ידע הלכתי מסוים, אז ההלכה, תודה רבה, אז ההלכה תשתנה בימינו, או לא? ניתן דוגמה. למשל, חז"ל קבעו כאשר אדם שוחט בהמה, ישנם כמה סוגים של טרפות. טרפה זה בעצם איזשהו מום שנוצר בבהמה, שהערכה שהחיה הזאת לא תוכל להחזיק מעמד 12 חודש. זאת אומרת, יש לה איזשהו מחלה או פציעה סופנית שהיא אמורה תוך 12 חודשים למות. מה קורה אם בימינו אנחנו מגלים את אותו פצע, את אותו פגיעה, אבל אנחנו יודעים שבעזרת התרופות של היום ובעזרת התזונה השונה היום, בהמה כן תשרוד מעל שנה. האם כבר זה לא ייחשב קינה או לא? דוגמה אחרת שאנחנו נעסוק בה היום בהרחבה, חז"ל קובעים בגמרא שאדם שהורג קינה בשבת לא חייב משום נוטל נשמה, מתוך הנחה שקינה, קינים, אינם פרות ורבות. היום אנחנו יודעים, כל מי שסירק את השערות של הילדים או הנכדים, שיש שם ביצים שהקינה מטילה, ומתוך הביצים האלה בוקעים קינים נוספות, וקשה לומר שהמציאות היא שקינה אינה פרה ורבה. אז האם ההיתר להרוג קינים בשבת כבר לא רלוונטי היום, או שההלכה במקומה לא זזה? בנושא הזה שמעתי פעם איזה שיעור, יש שני סוגים שיש אחד באמת פרה ורבה ואחד שלא. כן, אנחנו נדבר באמת על האפשרויות להבין את זה. אני רק סוקר כמה דוגמאות שבהם אנחנו מוצאים בגלל הידע המדעי בימינו שלכאורה הלכות מסוימות לא רלוונטיות. אחת הבולטות בדוגמאות זה חז"ל קובעים בגמרא שאם תינוק נולד בשמונה חודשים לא מחללים שבת כדי להציל אותו, כי אין לו סיכוי לחיות. היום אנחנו יודעים ש גם תינוקות במשקל מאוד נמוך ובשבוע מאוד מוקדם שהם נולדו, יש להם סיכוי רב לחיות. גם הקביעה שמי שנולד בחודש השביעי יכול לחיות ובחודש השמיני לא, גם כן היא בעייתית רפואית. היום אומרים כל יום שהתינוק נמצא ברחם, רווח נקי, עולה הסיכויים שלו לשרוד. אז האם גם היום לא נחלל שבת בגלל הדבר הזה? ונעסוק בדוגמאות נוספות, כמו למשל הגדרת כלאיים. חז"ל על פי הידע המדעי אמרו, זה נחשב, הצמח הזה עם הצמח הזה, זה שני מינים שונים וזה נחשב כלאיים. מה קורה אם היום אנחנו יודעים שזה אותו מין מבחינה בוטנית? ודוגמאות נוספות שאנחנו נראה. איך אנחנו מתייחסים להלכות שמסתמכות על הידיעה המדעית, כאשר הידיעה המדעית היום השתנתה? אז הבאתי בתחילת הדברים איזושהי סקירה מתוך אנציקלופדיה הלכתית רפואית של פרופסור אברהם שטיינברג, אבא של הרב שטיינברג כאן, הרב יצחק שטיינברג מרעננה, שהיה מומחה בנושאים האלה ושימש גם את הרב שלמה זלמן אוירבך הרבה שנים, והוא סידר ככה בתחילת הדברים את סוגי ההתייחסויות אצל הפוסקים, מה קורה בסוגיות כאלה, וכשאנחנו נראה את הדינים אחרי זה בהמשך, אז נוכל לקטלג ולהכניס כל פוסק איזה שיטה הוא בעצם נמצא. אז בואו נקרא כמה שורות מתוך מקור מספר אחד.
הפוסקים והוגי הדעות בכל הדורות התלבטו בשאלת הסתירה בין אותם נתונים עובדתיים המתוארים על ידי חז"ל, שבמהלך הדורות לא נראו תואמים את המציאות המאוחרת. כן, הגדרה ממש מדויקת ככה, הוא מתמצת את זה, את הבעיה שאנחנו עוסקים בה עכשיו. מה הדעות, איך מתמודדים עם זה? יש שסברו שבדברים מדעיים ועובדתיים יכולים חז"ל לטעות. התחום המומחיות שלהם היה בהעברת המסורת, בקישור לדברי תורה, אבל הם לא חייבים להיות המדענים הכי גדולים. זה לא תחום ההתמחות שלהם. כן? ולכן בדברים עובדתיים יכולים חז"ל לטעות. לפיכך ניתן לומר שהמציאות המדעית העכשווית היא הנכונה, שאנחנו צריכים להסתמך על מה שהמדע בימינו יודע, ולא התיאור המצוי בחז"ל או בפוסקים. בחז"ל, הפוסקים האלו לא נזקקו כלל למושג השתנות התוואים. זאת אומרת, מה זה השתנות התוואים? בעצם אנחנו יודעים שיש דברים שהשתנו בטבע. זאת אומרת, יש כאלה שנזקקים לומר, כדי שלא יהיה סתירה בין דברי חז"ל לבין המציאות המדעית, שהמציאות המדעית שהייתה בזמן חז"ל, לא רק שהידע השתנה, אלא גם המציאות השתנתה. אנחנו יודעים שיש בהחלט דברים שעברו מוטציות ועברו שינויים, תרופות שעזרו פעם לא עזרו היום. אני זוכר פעם קראתי איזשהו מאמר שבמלחמת יום כיפור שמו לב לראשונה בבתי החולים על הבדל עצום בהשפעת אנטיביוטיקה על פצועים ישראלים לעומת פצועים שנפלו בשבי והם לא ראו אף פעם אנטיביוטיקה, שאצלהם בזיהומים מאוד חמורים אנטיביוטיקה עבדה בצורה מעולה, ואילו פצועים ישראלים, לא עלינו, שמילדות כל פעם שהיה חשש שהם יפסידו גן או בית ספר, אז הרופא נתן ביד נדיבה אנטיביוטיקה, זה כבר פחות השפיע. אז מה נגיד שהידע הוא לא נכון? לא, המציאות הטבעית השתנתה. אנחנו רואים היום בתהליכי המוטציות שיש בווירוס של הקורונה ואחרים, תרופות שהשפיעו פעם לא משפיעים היום, כי המציאות השתנתה. גם יש זנים נוספים ותת זנים של כל מיני בעלי חיים, המזון השתנה, התזונה, ולכן יש כאלה שנזקקים להגיד, בסדר, המציאות הטבעית אז בזמן חז"ל, זה הייתה אז, היא לא רלוונטית להיום כי השתנו התוואים, אבל חז"ל לא טועים. יש כאלה שלא מפחדים להגיד, חז"ל טעו כי הם לא היו מומחים בצד ה... המדעי, אלא היו מומחים בצד התורני ההלכתי. את הגישה הזאת מובילים בעיקר רבי אברהם בנו של הרמב״ם ואחרים. זה שיטה של מיעוט הפוסקים, כי בכל אופן להגיד שחז"ל התיימרו להגיד הלכות בשם הטבע כאילו הם מדענים ולקחו כאילו איזשהו הצטלה שלא מתאימה להם, זה גם בעייתי, אבל יש כזאת שיטה בפוסקים שאומרים כל מה שמבוסס על המדע יכול להיות שחז"ל טעו. ולפי הנתונים שהיה בידם, אז בסופו של דבר אנחנו מבינים היום שזה טעות. ככה אומרים אותם אנשים. כן. וגוף האדם עושה אדפטציה, הוא יכול, ואנשים שגרים בלפז או במקומות האלה, מצליחים למצוא מתאים, למרות שהאוויר הדליל, הגוף האדם ממשיך לעשות. כן, אז אתה נותן בעצם כמה דוגמאות של שינויים שקרו גם בגוף האדם, גם בתזונה שלנו, שבהחלט הם מורים על השתנות התוואים. אז זה השיטה הראשונה, השיטה, כן. יש גם את הדוגמה של היישוב, כן, באמת זה מאוד בולט מה שאתה אומר, כשמסתכלים על התשובות של הרב משה פיינשטיין במשך השנים, תשובות שהוא אמר לפני 50 שנה בנושא עישון שונים לחלוטין מתשובות שהוא אמר לפני פטירתו. באמת בהתחלה היה דיונים בפוסקים, כמו שאתה אומר, האם עישון מותר ביום טוב, כי זה דבר השווה לכל נפש, כמו שאתה אומר, זה מועיל לעיכול או לדברים אחרים. היום שאנחנו יודעים בוודאות שזה
פוגע בבריאות. אז הפוסקים, במיוחד הלא מעשנים שבהם, אומרים ודאי שזה אסור. כן, אז השאלה באמת, האם בגלל זה אנחנו גם נערער את כל דברי חז"ל, גם בכל תחום, כי אנחנו גם מוצאים בפוסקים שמתייחסים למשל לנושא שאמרתי של טרפות וקיליים, אומרים ההלכה לא זזה ממקומה, גם אם היום יהיה לנו פציעה שחז"ל קבעו שהיא טרפה, גם אם היום יתברר שהחיה יכולה כמה שנים לחיות עם הפציעה הזאת, עדיין זה נחשב טרפה, אסור לאכול את הבשר הזה. ואז השאלה שאנחנו נשאל, מתי אנחנו כן נגיד הידע השתנה וזה היה מבוזס על טעות, ומתי אנחנו נגיד שהפסיקה לא זזה ממקומה, כן? כי אחרת אם כל דבר אנחנו על פי שיקול הדעת המדעי נדחה דברי חז"ל, אנחנו נגיע רחוק מאוד. נכון, כן, אתה מדבר על אדם טרפה, זאת אומרת גם באדם יש את המושג של טרפה, שאדם שהורג את הטרפה, כמו שאתה מציין, הוא לא יהיה חייב מיטה, כי הוא הרג מישהו שלא אמור לחיות 12 חודש, גם המציאות הזאת עלולה להשתנות. אז כמה, אנחנו נראה באמת התייחסות של פוסקים, שמאוד תחכים אותנו איך להסתכל על זה. בואו נעבור ככה לשיטה השנייה שהוא מזכיר, יש שסברו, אני במקור אחד ביש הסבורים השני, שדעת חז"ל היא הנכונה לכל הדורות. הנתונים המדעיים העכשוויים הם המוטים. כן? פוסקים אלו שוללים למעשה את מושג השתנות התוואים. זאת אומרת, יש שיטת פוסקים, שאנחנו נראה אותה גם הלכה למעשה, שאומרים, המדע הוא הדבר הכי לא ברור שיש. הרי המדען של היום יוכיח באותות ובמופתים, שהמדען שלפני שנתיים או שלוש או 20 שנה, טעה טעות מוחלטת, ויש אין ספור דוגמאות לזה. אני אפשר רק להזכיר את הדוגמה מאוד קיצונית של אותו רופא הונגרי, שאני לא זוכר את השם שלו, שגילה את הנושא של העברת המחלות, ההידבקות על ידי מחלות שלא הייתה ידועה. אמל וייס. כן, אמל וייס, כן. שהסתכלו עליו בהתחלה כלא נורמלי, זאת אומרת, נכתב על זה ספר בשם זעקת האימהות, היה מציאות בלתי נתפסת ש30% עד אפילו מקומות עם 40% מהאימהות היולדות היו נפטרות בלידה. והוא כשהוא החליט לבדוק את התופעה הזאת, מה קורה, אז הוא הגביר את הבדיקות הפנימיות, והוא היה יוצא, והיה מנתח אותם גם אחרי המוות, היה יוצא מניתוחים לבדיקות ומבדיקות לניתוחים, והוא ראה שככל שהוא בודק יותר, רק אחוז התמותה עולה ועולה. והם לא הבינו שיש כאן חיידקים שעוברים ממצב למצב, מחולה לחולה, והרופא בזמנם המדען המומחה, זה שהיה יודע לאבחן מה המחלה ואיפה יש דלקת. ואחרי הפטירה היו מנתחים אחרי המוות ואמרו, וואו, איזה רופא מומחה, הוא אבחן עוד לפני הפטירה איפה יש דלקת, באיזה מקום בגוף ואיזה איבר פנימי. הם לא חשבו בכלל על רפואה, הם לא חשבו על איך עוברות המחלות, והוא בסופו של דבר, שהוא שבר את הראש. מה הם בסבון? מה? מה הם בסבון? כן, כל הנושא של החיתוי לא היה ידוע להם. אז רופא, ככל שהחלוק שלו היה יותר מזוהם, זה היה נראה כאילו יותר יסודי ועובד יותר קשה. המעלה שלו הייתה עולה בעיני האחרים. אני חושב שפרופסור קפמן, כדי פרופסור קפמן, בדיוק מה שהוא פתר, הוא היה סטודנט בסטאז'ר בארצות הברית, והוא די התנגד לזה אז, תתנו לו את הספר במשך 20 שנה, הוא לא יכול היה להתקדם. כן, טובה. אז בעצם הסיפור הזה מראה את המוגבלות של המדע, מדע זה דבר שמשתנה. ניתן לסתירה, והוא נסתר וכל פעם מגלים, וכל פעם החוכמה היא נכון לעכשיו, אבל ברגע שיהיה איזה מחקר ש... ודאי שיש התקדמות, אנחנו נמצאים בעולם שאחוז התמותה מאוד ירדה ותוחלת החיים מאוד עלתה, עדיין לא הגענו לתנ"ך, אומרים שאנחנו קרובים לזה של מאות שנים של לחיות, אבל זאת אומרת זה גם אחד הדברים שמוכיחים את השתנות התוואים, אם אז חיו בממוצע כמה מאות שנים, וגם לא נסתכל על התנ"ך, על לפני כמה עשרות שנים,
או נגיד ככה, כל 10 שנים תוחלת החיים עולה ב3 שנים. כן, הנכדים והנינים שלנו כבר יחיו הרבה הרבה מעלינו. בואי נתקל על אנשים החדר הזה, שאנחנו בני 60-70, בעיקרון, נזכור מי שבחן לראות סבא וסבתא, שכשהם בני 60-70, מה היכולות שלהם ומה היכולות שלנו. כן. כן, בהחלט. אז... גם חצה לא חייבים, כבר נתקל את הדעה הזאת. אתה רואה בכל נושא, יש לך דעות מקצה לקצה, ואין פה דברים שהם מוחלטים. כן, אבל יש דברים שהם מוחלטים. אנחנו נראה עוד מעט הסוגיה של קינים, באמת יש מחלוקת בגמרא, אבל זה הוכרע על פי דעת בית הלל, שככה ההלכה, שמותר להרוג קינה, אז אנחנו עומדים נבוכים. מה קורה עם הקינים של היום? אנחנו נראה שיטות פסיקה בזה. הרב, בנושא הזה, האם באמת היום, אני יודע שזה נשאר, ואנחנו לא נחלים לגיד, יום כמו שגלו יום. אני חושב שהדבר הטוב שנשאר בזה, אולי לעודד אותם לעלות לארץ. כן, אז יש לזה כמה סברות וכמה הסברים, אבל בואו באמת נתקדם ברשותכם. אז אמרנו, דעה ראשונה שהוא מביא, חז"ל יכולים לטעות. הם לא מומחים במדע, הם מומחים בתורה, והלכות שמסתמכות על המדע, אם אנחנו יודעים היום אחרת, אין להם תוקף. יש דעה שאומרת הפוך, המדענים הם דברים שהם זמניים, דברים שיכולים לסתור אותם, ואילו חז"ל, הם לא באו להחליף את המדענים, אלא סוד השם לרעיו, דברים שהועברו במסורת, אנחנו צריכים להצמד גם אם האמת המדעית היום היא שונה, וההלכה לא תשתנה. שיטה שלישית שהוא מביא, יש הסבורים, שמסקנות חז"ל נכונות בכל מקרה ובכל זמן. אלא שלעיתים ההסברים שניתנו על ידי חז"ל לא תואמים את הידע המדעי המאוחר יותר. ואז יש צורך להתאים את ההסבר המשתנה למסקנה שבכל מקרה נותרת בעינה. זאת אומרת, ההסתכלות הזאת היא מאוד מעניינת. חז"ל שהם קובעים איזושהי הלכה, יש להם את הסיבות שלהם שאנחנו בכלל לא יודעים אותם. זה יכול להיות סיבות רוחניות, יכולות להיות סיבות בתורת הסוד, יכול להיות סיבות שונות ואחרות. כדי להנגיש לנו את ההלכה, אז הם הסבירו סיבות מדעיות שהיו מקובלות אז. אם היום אנחנו יודעים שהמדע טוען דברים אחרים, אז הסיבה נפסלת, אבל ההלכה לא נפסלת, כי ההלכה לא מתחילה מהסיבה הזאת, אלא בסיבות שהיו ידועות לחז"ל. אני אקח דוגמה, שלא מדובר שם על השתנות התוואים, אלא על השתנות המציאות. דוגמה מאוד מפורסמת, גילוח בחול המועד. כן? בהלכה, נאמר במקורה של ההלכה, שלא אסור להתגלח בחול המועד, אסור להסתפר בחול המועד, כדי שאדם יגיע לחג מסופר. אם בערב חג יש הרבה התעסקויות, ולא יהיה לו זמן, אז אומר, אני כבר בחול המועד אסתפר, ואז הוא ייכנס לחג שהוא מנובל. המציאות הזאת, הייתה מתאימה כשהיו מסתפרים, זאת אומרת, כולם היו, רובם היו בעלי זקנים, והיו מסדרים את הזקן ואת התספורת פעם ב-30 יום, פעם בחודשיים, ואז קבעו חז"ל, בואו לא נתיר להסתפר בחול המועד, כדי שאנשים ידעו שהם חייבים להסתפר בערב חג. אבל הנה המציאות משתנה, ואנשים מתגלחים כל יום, ומה קורה? שבמקום שבחג אנחנו נהיה בהופעה היותר מהודרת שלנו, אנחנו עלולים להופיע בחג כזיפים של אדם אבל או בצורה לא אסתטית. אז כמה מבוכה בפסיקה, מה אנחנו עושים עם זה? האם אנחנו אומרים, טוב, המציאות השתנתה, אז אנחנו נשנה את הפסיקה, כמו שמיעוט לדעתי שהפוסקים אומרים, עדיין הרבה, אבל הם עדיין מיעוט. לעומת רוב הפוסקים שאומרים, לא, ההלכה לא השתנתה. מה הנימוקים? יש נימוקים שונים, אחד הנימוקים קשור לזה. אומרים, הסיבה שלא מתגלחים בחול המועד, היא לא נובעת מאיך אדם יהיה ההופעה שלו. יש לזה סיבות בתורת הסוד, יש לזה סיבות פנימיות, כדי להסביע את האוזן ואת המוטיבציה של האנשים לקיים את זה, אז אמרו, סיבה שהייתה שייכת לפעם. יכול להיות שהסיבה הזאת לא קיימת היום, כי היום אנשים מתגלחים כל יום, ואז הסיבה לא קיימת, אבל יש לזה סיבות אחרות רוחניות, שאנחנו לא מודעים אליהן. ככה כותב למשל הרב חיים דוד הלוי שהוא נשאל על זה בשו"ת עשה לך רב.
ולכן השיטה הזאת אומרת, כשהשתנה הטבע, או השתנה הידיעה המדעית, זה לא משפיע שום דבר על פסיקת ההלכה. כי פסיקת ההלכה, הסיבות שלה נסתרות מאיתנו, הן עמוקות מאוד, חז"ל ידעו אותן. כדי לסבר את האוזן, הם הסתמכו על משהו מדעי. אם זה לא עובד היום, חפשו סיבה אחרת, אבל הסיבה היא, ההלכה נשארת. מסכם הרב שטיינברג, אכן רוב הפוסקים נזקקו... בפירוש כתבו כדי שלא ייכנס לחג כשהוא מנובל. כך כתוב, בפירוש כך כתבו חז"ל. כן, אז השיטה הזאת אומרת שכשאמרו חז"ל את הדבר הזה, הם אמרו את זה כדי לתת טעם שהיה מתאים לאנשים אז, אבל זה לא הטעם היחידי, יש עוד טעמים. או כמו שכותב רב חיים דוד הלוי, כאשר הטעם שבנגלה נסתר, עדיין הטעם שבנסתר קיים. זאת אומרת, בתורת הסוד כנראה יש לזה עוד הסברים, חוץ משלא ייכנס לחג כשהוא מנובל. טוב, אז מסכם הרב שטיינברג ואומר, אכן רוב הפוסקים נזקקו למושג השתנות התוואים, כדי ליישב את הסתירות בין נתונים המתוארים בחז"ל לבין הנתונים העכשוויים, והשאלה מה אנחנו עושים עם ההלכות. אז כדי באמת להיכנס לסוגיה אחרי שהצגנו את כל האפשרויות, בואו נראה את הנושא של הריגת קינים בשבת. לא יודע אם זה בדיוק מטריד מישהו מהיושבים כאן, מותר להרוג קינה בשבת או לא, אבל ודאי מי שיש לו ילדים קטנים, ונאבק מאבק יומיומי כדי לנקות, וכל ביצה וכל קינה זה להתחיל את המערכה מחדש, אז אולי אותו זה כן מעניין הסוגיה הזאת, אבל אנחנו לוקחים אותה כדי לראות איך אנחנו מתמודדים עם ידע מדעי שונה שיש כיום לעומת אז. המקור של הסוגיה, ואני מתנצל כאן על העימוד של הדפים, כששלחתי את זה במייל לצילום, אני שלחתי את זה מהאופיס שלי, כנראה שאצל המקבל, האופיס הוא שונה, פעם באה אני כבר ידע לשלוח את זה ב-PDF, שלא יזוז כאן העימוד. אני יכול לחדד את המושג הזה, השתנות התוואים? השתנות התוואים, הטבע השתנה. או האדם או המציאות בטבע? יכול להיות שהאדם השתנה, ויכול להיות שהמציאות הטבעית השתנה, שאלה על איזה נושא אנחנו מדברים. ודברים שהיו למשל רפואה אז, היום יכולים לא, דברים שהיו נחשבים סכנה אז, היום נחשבים שלא. דוגמה שאנחנו נעסוק בה בהמשך בהרחבה, דוגמה מאוד בולטת, שחז"ל אמרו שאם לא מוצצים את הדם של המילה, התינוק יכול להסתכן. ולכן הם אומרים שהמציצה הזאת דוחה שבת. למרות שזה לא חלק מהמילה, אבל יש בזה פיקוח נפש, והמוהל צריך למצוץ מדם המילה. היום הרופאים אומרים, במקרה הטוב, שזה לא פיקוח נפש, גם אם לא ימצצו, אולי בגלל שיש חומרי חיתור כאלה ואחרים שפעם לא היו, ובמקרה הפחות טוב הם אומרים שהמציצה היא פיקוח נפש. אז מה יעשו היום המוהלים בשבת וביום רגיל? יקיימו את ההלכה של המציצה או לא? אנחנו נראה התייחסות מאוד מעניינת של הרב קוק. יש ויש. תלוי במוהל ותלוי בתינוק, ותלוי במשפחה של התינוק. כן, אז... אני מצטט אותו עוד מעט, כן. ספר חיבור שלם גדול מאוד, נכון. אז בואו נראה את יסוד הסוגיה. הגמרא מסכת שבת כותבת במקור 2, דתניא, אמר רבי אליעזר, ההורג את הקינה בשבת כאילו הורג גמל. ביטוי מאוד מעניין, זאת אומרת, לא משנה אם זה בריאה קטנה או בריאה גדולה, כמו שאומר רש"י, גמל, כהורג גמל, כלומר גדול מאוד. זאת אומרת, אין הבדל. גם להרוג קינה זה נטילת נשמה שהיא אסורה בשבת. אחרי זה מביאה הגמרא ברייתא, ברייתא אחרת, תניא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, אין הורגים את המאכולת בשבת, דברי בית שמאי, אבל בית הלל מתירים. ואנחנו יודעים שבדרך כלל הלכה כבית הלל. ואז אנחנו רואים שלפי סיכום הסוגיה הזאת, מותר להרוג קינים בשבת. מה זה מאכולת? מה? מאכולת. מאכולת לכאורה קינים. ככה אומר רש"י, מאכולת קינה. עכשיו, ממשיך רש"י ואומר, מתירים,
בית שמאי, כנפרש טעמה בפרק 8 שרצים, מעילים מאודמים. זאת אומרת, את המלאכות, תלמד תתוות מלאכה, למדו מהמשכן. ובחלק מתהליך ההפקה של האורות ואת הכיסוי של המשכן, היה על ידי שהרגו אלים מאודמים ולקחו את האורות שלהם. ואז אומרת שם הגמרא במסכת שבת, כל השורות תצטרפו, זה מעניין מאוד איך לקרוא את זה ככה. מה אלים פרים ורבים? אף כל שפרה ורבה, וקינה אינה פרה ורבה. זאת אומרת, ככה אומרת הגמרא, שהסיבה שמתירים בית שמאי ורבי אליעזר, שאגב הוא היה שמותי כי הוא היה משיטת בית שמאי, אז הסיבה שמותר להרוג קינים, כי היא לא פרה ורבה, רק סוג כמו האלים שפרים ורבים, ואילו הקינה לא פרה ורבה. איך היא נוצרת? מאיפוש, מעובש, מרימה, מכל מיני מצבים כאלה, וכיוון שהיא לא על ידי הזדווגות של זכר ונקבה, אז זה לא נחשב שפרה ורבה, ומותר להרוג אותה. ובית הלל כמובן אוסרים את זה. מה נפסק בשולחן ערוך? הוא אומר ככה, פרעוש, הנקרא ברגות, בלשון ערב, כן, צריך לדעת שברגותי, כנראה זה, במקור זה פרוש, לא יודע מה זה היום, אסור לצודו ואסור להורגו. לא, כשהוא מצטט משהו בערבית או בצרפתית עתיקה או משהו כזה, רשי או משהו, אז תמיד שמים ראשי תיבות, כדי להראות שזה לא מילה בעברית, אבל זה לא ראשי תיבות. כן, אז פרוש הנקרא ברגות בלשון ערב, אסור לצודו ואסור להורגו, אבל קינה מותר להורגה. המפלה בגדיו מקינים לא יארגם, אלא אם עוללם בידו וזורקם, וזה עם קינים שנמצא בבגדים, אבל המפלה ראשו מקינים מותר להורגם. אז אנחנו רואים שני חילוקים בשולחן ערוך. דבר שני, אנחנו רואים שהוא פסק כמו בית הלל של קינה, מאכולת מותר להרוג. דבר שני, יש חילוק בין פרעוש לבין קינה, ויש חילוק בין קיני בגדים לבין קינה שנמצאת על גוף האדם. מסביר לנו המשנה ברורה את ה... אני אנסה ככה להוציא את זה מהמל, לפחות שאני אקרא את זה, כי באמת כל האותיות הצטרפו. כן, זה מעניין, אבל שנייה, אני אחפש, אני אשלח. טעמתם חלקים בפרעוש כן, אני, אבל כשאני אקרא את זה מהטלפון, הנה, עכשיו זה יותר מסוגל. עוד שתמצא, אפשר להגיד מילה? כן, בשמחה. היום הערבים קוראים לברבות לספמנון. ספמנון? הדג הזה, הספמנון, הלא כשר. מעניין. הנה, הנה, מצאתי, בסדר, הנה, יש לי את זה עכשיו ב... אז אני קורא את זה, אתם תסתדרו ככה עם האותיות הזה, אני מקווה. אומר, מסביר המשנה ברורה את ההבדלים. אסור להורגו. הטעם דמחלקינן בין פרעוש לקינה הוא דכל מלאכות שבת ממשכן ילפינן להם, וילפינן מיתת כל בעלי חיים לחיוב משחיטת אלים מאודמים שהיו במשכן בשביל אורותיהם. ולאו דווקא על ידי שחיטה, דועה לדין על ידי הקאה וחניקה או נחירה, זאת אומרת כל מצב שהורגים בעל חיים שיש לו, שהוא פרה ורווה, נלמד מהאלים בעצם שזה אסור בשבת. כל קאי גבנה, כיוון שבא על ידי זה נטילת נשמה חייב, ואמרינן, הגמרא אומרת במסכת שבת, מה אלים מאודמים שפרים ורבים? אף כל שפרים ורבים. להפוק הקינה דאינה באה מזכר ונקבה, אלא איך נוצרים הקינים, אלא באה מן הזיעה. לא חשיב הבריאה. אבל פרעוש, אף על פי שגם היא אינה פרה ורבה, כן, שימו לב, הפרעוש, גם כן אומר המשנה ברורה, הוא מבין שהיא לא פרה ורבה, מכל מקום, כיוון שהווייתה מן האפר, יש בה חיות, כאילו נברא מזכר ונקבה. זאת אומרת, אנחנו כבר רואים שההגדרה הלכתית היא לא בהחלט מתיימרת להתאים למדע. היא אומרת, גם פרעוש וגם קינה הם לא פרים ורבים. זה מה שהבינו בגמרא.
אבל פרוש בכל אופן אסור, כי זה נוצר מהאפר, וזה נראה כאילו פרה ורבה. אנחנו נראה איך הפוסקים השתמשו בכאילו הזה, בתור דבר שמשנה את ההלכה. כן, יש בחיות כאילו נברא מזכר ונקבה, וחייב עליה משום טילת נשמה, אפילו אם הפרוש עוקצו אסור להורגו, כן? ולעומת זה קינה, שזה לא מהאפר, אז כאילו אתה שואל את עצמך, יש כאן קינה, ופתאום יש לי שתי קינים, שני קינים, או איך לי... שתי קינים. אז איך נוצר כאן? אין כאן זכר ונקבה, לא רואים את ההתרבות מזכר ונקבה, ולכן זה לא נחשב בריאה ומותר להרוג את זה בשבת. והנה כשהדבר הזה הגיע לפני כמה מאות שנים, בספר פחד יצחק כבר מופיעה מחלוקת שבה אנחנו רואים את המתח הזה, איך להסתכל על, על הידע השונה בטבע. הגאון, זה של הגאון רבי יצחק למפרטני. סליחה? אני חושב לפני 200 שנה, אם אני זוכר נכון. הוא כותב ככה, אני הצעיר כותב, אילב דמסטפינה, זאת אומרת כאשר הפוסקים באים להגיד איזשהו חידוש שלא נאמר בפניהם, אז יש להם איזה ביטוי, אילב דמסטפינה, אם אני לא הייתי חושש להגיד נגד האחרים, אז הייתי אומר את דעתי. כן, זה כמו שהרבה אנשים אומרים, נישט פונשא בסט דירקט, אבל מתחילים לדבר דברים שלא של שבת. היפה זה שאז הוא אומר את הדברים. כן, אם לא הייתי מפחד, אז הייתי אומר, אבל הוא אומר. אומר, אמינא דבזמננו שחכמי התולדות הביטו וראו וידעו וכתבו, דכל בעלך יהיה מי שיהיה, אבי מן הביצים, זאת אומרת, זה פריה ורבייה של זכר ונקבה, וכל זה הוכיחו בראיות ברורות, אם כן שומר נפשו ירחק מהם ולא יערוג, לא פרעוש ולא קינה, ואל יכניס את עצמו בספק חיוב חטאת. ובדבר הזה אמינא דאם ישמעו חכמי ישראל ראיות אומות העולם, יחזרו ויודו לדבריהם. כאן אני חושב הוא רומז לסוגיה שמופיעה בגמרא לגבי חוכמת התכונה, מצב הכוכבים בשמיים, מצב האסטרונומי. יש מקום בגמרא שכתוב שכשחכמים ראו את ההוכחות של חכמי יוון, הם הודו לדבריהם. הזכרנו את זה גם בפעם שעברה. ואז הוא אומר גם כאן, פשוט חכמים הסתמכו על ידע מוטעה, וכיוון שהיום אנחנו יודעים שאין יצור חי שהוא לא הגיע מפריה ורבייה, ויש לזה ראיות ברורות, הלכה משתנה, אסור להרוג קינה היום. כן? אבל הוא אומר, לולד המסטפינה, ואם יסכימו חזל לדבריי, כן? כי באמת הוא מחדש דבר שמופיע בגמרא ובשולחן ערוך להיתר, הוא פוסק פתאום לאיסור. אבל הוא ממשיך בתשובה שלו ואומר, שהוא שאל את רבו, רב רבי יהושע בן רבי אליעזר בריאל, והוא אמר ככה, אין לשנות הדינים המיוסדים על קבלת קדמוננו בשביל חקירת חכמי אומות העולם. כן? אם אנחנו זוכרים, ברב שטיינברג באנציקלופדיה הלכתית רפואית, הוא אמר שיש כאלה שאמרו, לא משנים גם אם הידע הטבעי השתנה. ואין צורך למאמין לבקש ממקום אחר ראיות וטענות, אף על פי שישנם רבות ועצומות, כי תספיק קבלת רבותינו שעל אדני הדבר הזה התביעו ויסמו ויסדו דין ומשפט גמור. ההלכה לא משתנה, גם אם משתנה הטבע, גם אם משתנה הידע בטבע. ואם כן אין לזוז ממה שנפסק על פי גמרתנו, אפילו כל רוחות החקירות האנושיות שבעולם באות ונושבות בו, כרוח השם דיבר בנו. אז איך אנחנו בכל אופן מתייחסים למדענים? הוא אומר, אכן חסר דעת החוקר, ואין שכלו מגיע לעומק חוכמת הטבע, ומעשה בראשית כי רבו. וחכמי אומות העולם לא ידעו ולא יבינו בטבע, כי אם שטחיו את הדברים הנראים לעין, ולא פנימיותם. כאשר השכילו מקבלי מעשה בראשית, ואם כן הדין אמת ויציב ונכון וקיים על מקומו ואין לשנות כלל ועיקר מחמת טוענות החקירות החדשות מקרוב באו. כאן הוא אומר דבר מאוד מעניין, אם ראינו שיטה שאומרת שחזל לא היו מדענים מומחים, הוא אומר הפוך, המדענים הם לא מומחים וחזל ידעו מעשה בראשית יותר מהמדענים, ולכן הם מוכיחים לנו שהקינים כן פרות ורבות, הם טועים בהוכחה שלהם, נחכה אולי הם יגיעו למסקנה
כמו חזל בהמשך. עכשיו, זה לא שיטה שהיא תלושה לגמרי, כי ישנם מקרים כאלה שבאמת חכמי הטבע באיחור הודו לחזל על הדברים. אני אתן לזה שתי דוגמאות, אחד מחוכמת הטבע, אחד מחוכמת הפסיכולוגיה. חוכמת הטבע זה היחס לאלמוגים. כן? במשך, זאת אומרת, בגמרא, מופיע שהאלמוגים זה שייך או לעולם החי אבל, או לעולם הצומח, אבל ודאי לא לעולם הדומם. במשך שנים רבות לגלגו על חזל המדענים ואומרים, מה זה? זה אבנים. זה לא חי וזה לא צומח. היום הם מודים, לא יודע אם זה ממש צומח או חי, אני חושב שגם בזה הדעות עדיין לא סגרות, אבל ודאי ברור שהם מודים לחזל שזה אלמוג, זה לא דומם. מבחינות נפשיות, כמובן הרבה יותר, אם בחסידות דיברו על מה שקוראים היום פסיכולוגיה, ההשלכה או השלכה נגדית, זאת אומרת, דברים שאני מרגיש כלפי מישהו, הם מראים לי מה מצבו, והיחס שלי אליו מסביר לי גם מה היחס של אחרים אליו, היחס שלו אליי מסביר לי גם הרבה דברים, הבעל שם טוב ורבי נחמן ברסלב כבר דיברו על זה לפני מאות שנים, פרויד הגיע לזה באיחור, ובהתחלה מן הסתם היו מזלזלים, מה אם אני אחשוב על מישהו טוב אז אני משנה אותו? אם אני רואה במישהו רע, זאת אומרת שגם בי יש את הרע הזה, היום כל הפסיכולוגיה החיובית ו... עוד פרויד בזמנו, הרבה אלמנטים מהדברים האלה הגיע אליהם באיחור אחרי חזל. ויש דוגמאות רבות ונוספות, והנה הרב של הפחד יצחק, הרב רבי יהושע בן רבי אליעזר בריאל, שהיה אחד מגדולי הפוסקים באותו דור, לפני כ-200 שנה, 250 שנה, אומר חזל היו יותר מומחים. אז הנה יש לנו כאן שתי דעות, רב ותלמיד. הרב אומר חזל היו יותר מומחים, התלמיד אומר המדענים יותר מומחים, ועל פי זה גם משתנה ההלכה. בואו נראה עוד התייחסויות בפעם בראשונים, שוט הרשב"א. מה קורה כשיש סתירה בין חז"ל לבין התובנות המדעיות? הוא כותב במקור מספר 6, ויבטל המעיד ואלף כיוצא בו, ואל תיבטל נקודה אחת ממה שהסכימו בו חכמי ישראל הקדושים, הנביאים ובני נביאים, ודברים שנאמרו למשה בסיני. זאת אומרת, ממש ביטול גמור לידע השונה של המדענים לעומת חז"ל, הרשב"א לפני, זאת אומרת, תקופת הראשונים, 750 שנה, משהו כזה, אומר דברים מאוד נחרצים, נקודה אחת מדברי חז"ל, כי הם לא באותו ליגה. המדענים יש להם מיקרוסקופ, יש להם מעבדה, הם בודקים, חז"ל הראייה שלהם היא הרבה יותר פנימית, הרבה יותר מדויקת, חלקה היא מופיעה במסורת מהר סיני, שזה יוצר הטבע העביר אליהם, ולכן אל ייבטל דבר אחד מדברי חז"ל, ויבטלו כל המחקרים המדעיים מנגד. בצורה עוד יותר חזקה, כותב ערוך השולחן, שהיה ספר ההלכה המקובל ביותר על עדות האשכנזים עד שהמשנה הברורה עקף אותו, ומי שמכיר את ערוך השולחן יש לו הרבה נטייה להקל, אז חיים היו יותר קלים כשערוך השולחן היה מקובל, אבל כשהיום המשנה ברורה... הם תלו ערוך שולחן, הוא היה רב של קהילה, בעוד שחפת חיים היה על מגדל של... אפשר הרבה ניתוחים לעשות לזה, אבל... רואים ניתוח פתיחה. כן, אבל כשעם ישראל בכל אופן בחר את המשנה ברורה, אז כנראה שזה מה שמתאים לנו. זה לא מישהו בחר, מה שקרה, שאחרי מלחמה הגיעו בחורי ישיבות מליטא, ולא היו רבנים אחרים בארץ ישראל, והם הכתיבו. כן, אבל יש שיטה של... אני כשהייתי בארץ בשנות ה-40 ראשונות, זה לא היה כך. כן. נכון, אבל אני חושב שגם יש הסתכלות של החזון איש, הסתכלות מאוד אמונית, שאומר, אם הקדוש ברוך הוא סיבב שככה יהיה, אז זה מה שהוא רצה שיהיה. למשל, על מה הוא אומר את זה? על נוסחאות בגמרא. יש מלא מלא נוסחאות. מי שיפתח את דקדוקי סופרים, כמעט על כל שורה יש כמה נוסחאות. אז מה נגיד? אז כל דבר נפקפק? לא, התלמוד וילנה של האלמנה והאחים רום שהתפיסו את זה, זכו, שהקדוש ברוך הוא סידר שזה מה שיופיע לפינו, אצלנו, וככה נפסקה הלכה. וגם אם יש דפוסים שמדעית הם יותר מדויקים, אומר חזוני, זה מה שהקדוש ברוך הוא סיבב שיהיה בפנינו, שהמשנה ברורה יתקבל, שהסבילנה יתקבל,
האם זה אנחנו עובדים בשבילנו זה האמת, כי הקדוש ברוך הוא נתן לזה להתרחש. אבל בואו נמשיך ברשותכם, נראה את ערוך השולחן. קשה לומר, אדם מודרני, תגיד, הקדוש ברוך הוא רצה לכוון כסף, זה מה הוא חושב, יש פירוש אחד של המפרובן, הפרשן הגדול, גם פסק. שאלה אם הבעיה היא באדם או בתאום? כן. טוב, אנחנו נכנסים כאן לנושא עמוק, אני חושב ש... נחזור לקיניק. כן, נחזור לקינים, כן. אבל באמת זה נושא מעניין, מרתק, שאפשר להמשיך לדבר בו. אז אומר ערוך השולחן, במקור מספר 7, רבותינו זה לבד גודל קדושתם וחוכמתם בתורת השם, עוד היו גדולים בחוכמות טבעיות ובידיעות העולם, יותר מכל המתחכמים להשיב על דבריהם התיאורים. המפקפק על דבריהם, מעיד על עצמו שאינו מאמין בתורה שבעל פה, אם כי יבוש מלהגיד זה בפה מלא. זאת אומרת, ערוך השולחן הלך על כל הקופה. הם המדענים הגדולים ביותר, הם יודעים, מי שלא מסכים לזה, יש גם באמונה שלו. אז ראינו את הרשב"א ואת השולחן ערוך, ואת ערוך השולחן, סליחה, ואת הרב של הפחד יצחק, ששלושתם באותה דעה, שלא, אנחנו לא מתרגשים מזה שהידע המדעי או הטבע השתנה, מה שחז"ל אמרו, זה מה שמחייב אותנו, אם לא אומר ערוך השולחן, יש כאן פגם באמונה. המכתב מאליהו, הרב אליהו דסלר, הולך קצת לכיוון אחר שהביא את זה באנציקלופדיה ההלכתית רפואית. והוא כותב ככה, זה מופיע באיגרת. ראיתי לרשום כאן מה ששמעתי בפירוש מפי הקדוש של אדוננו מורנו ורבנו הרב דסלר, אודות דינים אחדים שהטעמים שניתנו להם אינם לפי המציאות שנתגלתה במחקר התוואים בדורנו, בדורות האחרונים. באלו וכיוצא, באלו לעולם אין הדין משתנה. זאת אומרת, נקודת המוצא, ההלכה לא משתנה. זה דבר נצחי, היא לא משתנה. אף שהטעם אינו מובן לנו, אלא יש לאחוז את הדין, בדין בשתי ידיים, בין לחומרה בין לכולה, הוא אומר דלא כדברי הגריל המפרונטני שראינו בפחד יצחק, וכו' וכו'. אני מדלג על הסוגריים, והטעם, אמר הרב דסלר, כי את ההלכה ידעו חז"ל מדורי דורות. אבל בעניין ההסברים הטבעיים, לא ההסבר מחייב את הדין, אלא להפך, הדין מחייב את ההסבר. והטעם שמוזכר בגמרא אינו הטעם היחידי האפשרי. זאת אומרת, כמו שהסברנו מקודם, לחז"ל היו טעמים להלכות, למה לא להרוג קינים, למשל, סיבות רבות ומשונות, שונות ורבות. אנחנו אפילו לא יודעים אותן. יכול להיות אפילו שזה עבר במסורת, וחזל לא ידעו, אלא רק היו נאמנים למסורת. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה בהר סיני, הוא מסר ליהושע, לזקנים, לנביאים, לאנשי כנסת הגדולה, בתקופת הזוגות, לתנאים, לאמוראים, לפוסקים, עד ימינו. אז הטעם שהביאו זה כדי לסבר את האוזן, כדי להגביר את המוטיבציה, כמו שעושים בכל טעמי המצוות. זה הסתדר עם המדע של אז. אמרו, למה? כי זה אורות אלים מאודמים, זה לומדים איזה את איסור צידה, וזה רק בדבר שפרה ורווה. והנה, זה הסיבה שקינים לא פרים ורווים. והיום אנחנו יודעים שפרים ורווים, ורווים זה לא משנה, יש סיבות אחרות. מצאו סיבה אחת שהיא הסבירה את זה, אבל אם הסיבה הזאת בטלה, ההלכה לא בטלה. אז שימו לב שהרב דסלר כאן לא עושה את המאבק כוחות וכיפופי ידיים ממדענים יותר גדולים, חז"ל או המדענים של היום, אלא אומר לנו, זה לא רלוונטי, ההלכה לא מתבססת אף פעם על הידע המדעי, יש לה את ההתבססויות שלה, ולכן אם השתנה הידע המדעי או שהשתנה הטבע, השתנתה המציאות, זה לא משנה את ההלכה. מה אנחנו עושים בפועל? בואו נראה את פסיקת ההלכה למעשה, שנוכל גם כן ללמוד ממנה על ההתייחסות הכללית, זאת אומרת, זה לא שמעסיק אותנו דווקא הקינה, אבל מה קורה בעוד דברים שלכאורה השתנה המצב. בספר ועלה הוא לא ייבול, בשם הרב שלמה זמן אוירבך.
במקור מספר 9. הוא התייחס לסוגיה הזאת הלכה למעשה. תראה, בוא ניקח לדוגמה את הגאון מווילנה. כתב מעט מאוד ספרים, אבל יש מלא מלא מהתורה שלו, כי הוא כתב בדרך כלל את ההגאות וספרים בודדים ביניהם, הרוב כתבו תלמידיו, כי יש אנשים שהעניין שלהם זה כתיבה, ויש אנשים שהעניין שלהם זה דיבור, והתלמידים כותבים את הדברים. הרב שלמה זלמן אוירבך לא כתב הרבה, אבל כל שמירת שבת כהלכתה מבוססת עליו, הליכות שלמה מבוסס על הפסקים שלו, וליקוטים של כל מיני איגרות וכאלה דברים, אבל הוא מעט מאוד כתב בספרים מסודרים. יש את השו"ת מנחת שלמה ואחרים. אבל אז גם כאן יש כאלה שמביאים את דבריהם, התלמידים שלהם ששמעו, שאלו אותם, והם כתבו את התשובות. אז כותב ככה בשמו: היום ידוע מבחינה מדעית שגם קינים פרים ורבים מזכר ונקבה. האם נשתנה הדין וכיום אסור להרוג קינים בשבת? זה מה שהוא נשאל. וענה, מותר להרוג קינים בשבת. זאת אומרת, כבר השורה התחתונה, הדין לא השתנה, כמו בגמרא. למה? מכיוון שבאופן הגלוי לעין, לעין לא מזוינת במכשירים מדעיים, נראה כאילו שהם נוצרים מהזיעה. ואין זה דומה באופן חיצוני פשטני ליצירתם של שאר בעלי חיים. הנה הגדרה מאוד מאוד מעניינת. ההלכה נקבעת על פי מה שרואים בעין. כמובן עין ממוצעת. יש אנשים שהם כאלה כבדי רואי, שהם יכולים לאכול אכבר והם לא ירגיש לא ראו משהו. אבל מוצרים מיקרוסקופיים, נכון? מים מהכנרת, מהברז, מהכוס. חיידקים ווירוסים. אנחנו, ודאי אם אנחנו נכניס את זה במיקרוסקופ, במה שהעין לא שלטת, אז אנחנו נראה בגן חיות שלם, אבל בכל אופן זה מותר. לעומת זה, התולעים שנמצאים בחסה או חרקים בכל מיני ירקות עליים, כן אפשר לראות את זה בעין בלי מכשירים. אז הוא אומר גם כאן, קינה נראית לעין שהיא לא פרט ורבה. מה שמעניין אותי זה מה שנראה לעין, כי אם זה לא היה ככה, אז כמו שאמרנו, לא היינו יכולים לשתות מים, היינו צריכים לקחת את כל התפילין שלנו לתיקון, כי הריבוע הוא נראה לעין, אבל במכשירים מאוד מאוד מדויקים, אנחנו נראה סטיות בריבוע, ועוד כל מיני הלכות כאלה. אבל זה לא מעניין אותנו, התורה לא נמסרה למלאכי השרת, נמסרה לבני אדם ולא למיקרוסקופים. ולכן ההסבר שלו הוא מאוד מעניין. זה בכלל ליגה אחרת, חז"ל הם לא מתיימרים להיות מדענים. הם באים להגיד מה שנראה בעין, זה מה שקובע לנו. ויש הרבה הלכות שמבוססות על זה, שכן, שלא ניתנה תורה למלאכי השרת. בספר השתנות התוואים להלכה, שהזכרת אותו מקודם, של הרב נרי אגוטל, הוא כותב בשם הרב אברהם שפירא, ראש ישיבת מרכז הרב, הרב הראשי לישראל. הוא אומר, שמעתי ממורי ורבי הרב הראשי לישראל וראש הישיבה, שם הוא למד הרב נרי אגוטל, הגר"א כהנא שפירא השליט"א, כי כלל נקוט בידינו, שלא הקפיד התורה ולא הקפידו חז"ל על בריאה מעין זו הסמויה מן העין. ועניין זה מעולם לא השתנה. כלומר, התורה לא ניתנה לבעלי מיקרוסקופ ולא לבעלי טלסקופ. כן? וכן דעתו של הרב חיים קניבסקי, שמופיע בספר בדרך שיחה, מה שאין רואים בדרך הרגילה שפרים ורבים, זה נקרא אינם פרים ורבים. מה שרואים על ידי מיקרוסקופ, אין זה נקרא פרי ורבים. זאת אומרת, הנה יש לנו כבר כמה פוסקים, גם הרב אוירבך וגם הרב שפירא וגם הרב קניאבסקי, אומרים להלכה שמותר להרוג קינים, כי בעין זה לא נראה שהם פרים ורבים, בגלל קטנותם. ומה שמעניין אותי זה מה שבעין. כן, אפשר על פי זה גם להסביר, הרבה אומרים, אנחנו יודעים, יש על זה מערערים היום, אבל אנחנו יודעים באופן פשוט, שהארץ סובבת סביב השמש. אבל כשאתה מסתכל בחז"ל או אפילו בנביאים, אתה רואה שהארץ לעולם עומדת והשמש מסתובבת. אז הנה יש כאן סתירה וגלילאו גלילי הרגו אותו על זה. אבל לפי הסבר הזה פשוט מאוד, מה זה משנה מה קורה במציאות? אם האדם רואה שהוא במרכז והשמש עולה במזרח ושוקעת במערב, מבחינה מוסרית, ערכית, רוחנית, הוא מרגיש שהארץ נמצאת במרכז, אז תשים לב על המעשים שלך, אתה נמצא במקום מאוד מאוד מרכזי, יש כאן הסבר מוסרי, לא הסבר מדעי. אז
אותו דבר גם כאן, לא מעניין אותי עם הכינים פרים ורבים, מעניין אותי מה שאני רואה, ככה נקבעת הלכה, הנה אומרים כאן גדולי הפוסקים, אבל לעומת השיטה הזאת... אני רגע, לגבי חרקים בירקות, לא השתמשו בזה. כן, מה שלא רואים זה בסדר. כל הירק, גוש קטיף וכדמה, כל זה בא בגלל זה. אבל רואים את זה. אבל שם רואים את זה. תיקח קרובית, לא של גוש קטיף, שים על משטח לבן, תנער אותה, אתה תראה גן חיות. על זה לא מדבר. לא כן מדבר. זה לא ירק. לא, גם ירק. תראה, בחסה למשל, הבעיה שלנו בחסה, שהתולעת, שאולי היא לא כל כך נראית, משאירה סימנים מאוד מאוד נראים. אתה לוקח את החסה, ואתה מסתכל במול מקור אור, אתה רואה שבילים בתוכה. כאן אני לא יכול להגיד, לא רואה, לא שומע, לא, זה כמו שלושת הקופים. לא, אתה רואה את מה עשתה התולעת. וזה הבעיה. זה הבעיה. בדברים שלא רואים, אין בעיה. גוש קטיף, הם... באים לפתור בעיה של תולעים שרואים אותם. רק צריך לדעת איך להסתכל. על הקרובים הצלתי את מורי רבי מגוש עציון. הוא היה טבעוני בכלל, טבעוני. איך אתה אוכל קרובית? אני בשלת במים. את המים מסנן. עכשיו אם אני רואה, אם... יצאו פה ושם, לא נורא, אם יוגן חיות, נזרק את הכל. אין שיטה אחרת. לא, יש שיטה אחרת. רוב הפוסקים אומרים אחרת. אבל טוב, מעניין שככה הוא אמר, כי באמת קרובית זה אחד הירקות הנגועים. ובאמת, כשהלכו על הגידולים המוני חרקים, אני מכיר את השיטה, זה לא רק הרב שכתב את הספר הזה של הכשרות, אתה מתכוון. לא, לא, אתה מתכוון לרב שכתב ספר על הכשרות, על המטבח, נכון? לא, לא. רב של גוש עציון של כפר עציון. כן, רב של כפר עציון. לא, לא, לא ויטמן. עוד מעט אני אזכר בשם. אז יכול להיות שזו השיטה שלו, וגם יש עוד איזה פוסק אחד גדול שאמר את זה, אבל רוב מוחלט של הפוסקים אומרים, רואים את הדברים האלה, ו... זה לא משחק, זאת אומרת, זה כל אחד כמה לאווים, שלושה, ארבעה, חמישה, תלוי מה זה. תשים את הירק במים, תשים את הירק במים. כן, הבעיה שלא כולם יוצאים. יש, בסדר, באמת נושא חשוב, צריך, ובאמת יש היום התקדמות, והיום הסטנדרט בהרבה מקומות, זה ירק בגידול ללא תולעים, גם בכשרות רגילה, בדרך כלל זה הסטנדרט, ולכן התקדמנו בנושא הזה. הרב אלישיב חולק על המסקנה של הרב אוירבך, הרב שפירא והרב קניאבסקי, מקור מספר 11, והוא אומר ככה, בגמרא ובפוסקים מבואר שמותר להרוג קנים בשבת, היות ואין להם חשיבות של בעלי חיים, כיוון שאינם פרים ורבים. אמנם לרגבי הריגת קנים בימינו, יש אמורים דטוב להימנע מכך, כיוון שקנים שבימינו ידוע שהם פרים ורבים. ואפשר שאין אלו אותם קינים שנזכרים בגמרא. ברור, הם כמת מזמן. הם מתו מזמן. כן, תוחלת החיים של השרצים האלה היא מאוד מאוד קצרה, והם מתו מזמן, אבל גם הסוג הוא שונה, כנראה, ככה אומר הרב אלישיב. זאת אומרת, מי אמר שהקינים של היום זה הקינים של אז? יכול להיות שאז היה קינים שאינם פרי ורבים, והיום השתנו התוואים ומגיעות קינות שהם קינים שהם פרים ורבים. ולכן, הוא למסקנה אומר אסור להרוג, להבדיל מהפוסקים האחרים, ואומרים כי לא שהטבע השתנה, המציאות, אנחנו לא מדברים על אותה מציאות, אז היה קינים א', היום יש קינים ב', כמובן שהוא לא מקבל את ההסתכלות של הרב אוירבך ואחרים, שמה שאנחנו לא רואים בעיניים לא נחשב קיים מבחינה הלכתית, ורק נסיים בשני פסקים נוספים, ואז בפעם הבאה נעבור לנושאים אחרים, אני אביא גם דפים יותר מסודרים, על נושאים אחרים בנושא השתנות התוואים. אחד זה הפסק של הרב מרדכי אליהו, מקור מספר 12, הוא גם כן פוסק, אין לנו בקיאים מהי הקינה המותרת בהריגה, ולכן אוסרים להרוג כל קינה. אז הוא גם כן החמיר כמו הרב אלישיב, ובפסקי תשובות... הוא אומר, יש אמורים, זה טוב להימנע, הוא אומר, אסור, כן, הוא מחמיר יותר, נכון.
בפסקי תשובות הוא כותב, יש שכתבו שכיום אנו רואים שכינים שבראש פרים ורבים ומטילים ביצים, וצריך לומר שבזמניהם הכינים שבראש לא היו פרים ורבים, אבל כינים דשכיחי היום אסור להרוג, וכן אסור לרסס חומר הקוטל כינים על השיער ולהפלות אותה מהראש בלי להורגם מותר, ואין בזה משום איסור בורר, כי זה לא תערובת. אמנם ביצי כינים הדבוקים חזק בשיער, יש לחוש שלא להפלות אותם, שמה יתלוש שערות. זאת אומרת, להוציא את זה, להוציא אותם את הכינים, כן, להרוג אותם, לא. ואם הם דבוקים, הביצים והכינים, אז כאן יש חשש תלישת שערות. אז אם כן אנחנו רואים מחלוקת גדולה בפוסקים, לא יודע אם מישהו מעסיק אותו הלכה למעשה, אבל בעצם יש לו כאן שיטות שונות, שישאל את הרב שלו מה הוא ממליץ. בעזרת השם, בעוד שבועיים נמשיך בנושא הזה לעוד תחומים של טרפה, של כלאיים, של סכנות רפואיות, מציצת דם בברית וכדומה. כן, אני אעביר את זה פעם הבאה מההתחלה. אני אעביר את זה פעם הבאה. טוב.